רפואית בבונדרון, חומץ הפורמה כנציץ הפרנדה החנוכה, שאין לפרסונה השתעקית, ולפמיליה, שאין פרנדה. כן בפרנדר, וכן מדיציל הברכות. רימרו דונדה נציץ הפרנדה החנוכה עם קומבק. כן לאדו. זה נשית בן דר הדנטור, קדה אומר מסוכה, נוער פואר. וכן חוץ הארץ נסות כדמות קונקוסה, זה לבזקת נרות חנוכה, תשע נקת. נוער פואר, רשות הרבי. האור, כן בפרנדר, איזה פה זה סרט דונטור? אונו, זה לפרסונה פרנדר הקיס, מהחנוכה נתיע פה. ולהספוס לנו פרנדר מלו. ואיזה סלוי לחובה הקונטור. עוד להספר תמיין זה להספוס לפרנדר, קון ברכה, ואל צ'לי בחובה קונה בדקת מאוד אל. עוד להספר פרסרו בסמכו דרותו אס, דרודות, אס זה אל פרנדר הקי ואל הפרנדר. ואונו דרודות ולהספיר הברכה. דקה. נעמיד מתן. אין פה, לא כמו סיימפה, אלא סיימפה יש לקרה לזה שנתיים פה. שנתיים פה, איזה ועשר ברכה, ואיזה ועסקר, האל. לפרסונה כפרנדר פרימרו, אל נתעשה לברכה. תקפידה זו קונית. אוקיי, אונו זכר אותו. אי אוטרו אופיניון, דערבינו לירושלים, הרם השע, זכר צדיק וקדוש לברכה. דאר זיכו, דאי פורמה כעשה נעשה קאסו, נשיא תעשר, ולפוסו פנסר נוסה לדחובה קון הזקה ולפוסה. ואין את הפנסר, זה גם נוסה לדחובה קון הברכה למרידו, ולודות פה נסיר, הזקה נראות קון ברכה. חבר בג'ן מה זה פטור ופטור על דיסקיטיר, ורמה שש, קונטסו, דיון קסי הכאל ביחו, אין פנסו דלפיל תעלה. זאת תאמין, תן למות, זה לפורמה קוארטה, קוריינטין. נכון, זה לא סטריה, זה לא סקואטרו פוסיבילידדס, זה סטר סקרה. השלישי יהיה קודש. תוס כדי שזה שלישי, לא זו ספרנדן, יונו סורו פניסטה ברכה. אל פרימרו. אל פרימרו כלא... אל פרימרו כפרנדן, זה סטיר הברכה, סקר לא אותו. שתי אבלו דה קוארנבקה, כי זה פסיסה סוקאסה, ושי אסתן הוא נוטה ללו מיזמו. איפה? ללו מיזמו, לא קם ינד. A mí sí me gira hablando del hotel. El hotel no nos deja emprender en el cuarto. Pueden prender en otro lado que no sea el cuarto donde van a dormir. Cuando usted renta un cuarto en hotel, ¿sí quiere decir usted tiene también derechos en el lobby en todos los lugares o no? Permiso, también permiso. Tiene derechos, ¿no? Vamos a rentar todos. Si lógica es, usted sale de probar cante menos. Porque si usted tiene derecho en el cuarto, tiene también derecho en otro espacio. En este caso, mejor de prender a la persona que está en la casa. Si no darle permiso de prender en el cuarto que usted rentó, mamá. Ahora otra cosa que hay es, hay personas, hoy pasó, de una mujer cocinó olla, con de pimpel jariz, con chile picante, con algo con todo. Ahora ella quiere, ella cocinó con olla de leche, ella quiere comerlo con carne. ¿Qué puede hacer? ¿Puede o no? La olla era no batimos, era más de 24 horas, pero es picante. פיקנטה לא תהנה כבר כאן בת יומן או כאן בת יומן. אלו תחרון פרויבה לפרסונה כפגונתו זה לישוחן ארוך יורד דעה סימן קוגינל סעיף זין. הייתה פתאום הוא יקלרו. שאינו הפרסונה קוסינו פלפלים, אין עוזה, תנו בת יומה, יצא פרויבידה. ראי דיפרנציה פשיקיתה פרוגרמתי. כן. הייתה פתאום תורי עוזה, זה איסור, עוזה אסורה. עוזה אסורה, אה, סעית עשית, רולידו. כן,
Cuando no es vacío más, la picante es solamente un grado, no dos grados. Es como nada más de eso. Eso es prohibido. Entonces, si hablamos sobre cosas de leche, cosas de leche, cosas de carne, también subir un grado, no considera el nada vacío más como vacío más, pero es nada más de tierra. Nada más de tierra está permitido. Entonces, esta halajá, aunque sea muchas personas equivocadas en este, dice otra cosa, pero más lógica y más pashut es en este lado. Que decir si es por leche de carne, está permitida de comerlo con leche o a revés.